פודקאסט חיובים, צהריים טובים לכם, מה שלומכם? אנחנו בפתחה של סדרת הגמר סל בין מכבי תל אביב להפועל תל אביב, כמובן שזה יהיה במרכז הפרק שלנו, וקודם כל אני רוצה להגיד צהריים טובים ליעקב מאיר שחזר מחופשה. יעקב, היית חסר שבוע שעבר, איך היה? היה בסדר גמור. זהו, רק בסדר גמור. לא, איננו היינו צריכים את זה. והנה, חזרנו בדיוק בזמן. חזרת בדיוק בזמן, עיתוי זה הצד החזק שלך. כן. וכמו שאמרתי, הערב, מכבי, ביד אליהו, שעה 9, מכבי תל אביב, הפועל תל אביב, משחק מספר 1, בסדרת גמר הפלייאוף, נזכיר, שיטת הטוב מ3, אף אחד מאיתנו לא מבין למה לא, זה לא הטוב מ5, אבל זה כבר עסקנו בזה, ולא נדון בזה היום. יעקב, נתחיל עם מכבי תל אביב. קודם כל, סוגיות הרכב, ניבו שלא שחק בחצי הגמר, או בשני משחקים האחרונים. בשני משחקים האחרונים. משחק וחצי האחרונים, כזה, מתי זה היה? החמיץ 2.5 משחקים. כן. בסדרת חצי הגמר חוזר, ובולדווין לא. נכון. מה זה אומר? מה זה אומר? קודם כל זה אומר כנראה שבולדווין גמר את העונה. כן, אני לא רואה אותו, לא רואה אותו חוזר לאיזה משחק אחד. לא אמור לחזור במה שאני מבין. ולגבי ניבו, זה אומר שאם הוא באמת בקשירות מלאה, ואני מבין שהוא בקשירות, הוא היה צריך את הכמה ימים שם להתאושש, אז ככה זה גם לא הרבה זמן שהוא לא משחק, אתה יודע. אם הוא באמת בקשירות מלאה, זה אומר שהיתרון של מכבי שיש לה מתחת לסלים גם בלי, ראינו את זה מול ירושלים, שגם בלי ניבו יש לה את היתרון. כן. עם ריברו, ועם סורקין, ועם ג'י כהן. אז עכשיו היתרון שלה הוא עצום כפליים, וזה שובר, מה זה שובר שוויון? זה מעמיק את היתרון העצום שיש למכבי בפנים. גם בולדווין, הפלגנו פה בחשיבות שלו וכמה הוא חסר, אבל אני חושב שמכבי, וכמובן שאם הוא היה משחק זה בלי שום פציעה וזה, והוא היה משחק זה יתרון עצום ומגדיל את הפערים שיש, אבל מכבי כבר רצה בלעדיו. מכבי רצה בלעדיו בשתי הסדרות הקודמות, מכבי רצה בלעדיו גם במשחקים האחרונים. נגד פנתינייקוס. נגד פנתינייקוס. התרגלה לשחק בלעדיו. במשחקים, משחקי הליגה שהיו לפני הפלייאוף, כן. אז משמעותי, ומכבי כבר רצה בלעדיו. וכאן אנחנו מגיעים ל... אוקיי, אין בולדווין, אז קטש צריך לבחור את השחקן החמישי שלו בסגל הזרים, והוא הולך על תומסון ולא על קליבלנד. לא פעם ראשונה. כן, אני פחות חושב שזה נכון, אולי מה אתה? אני חושב שזה נכון. אנחנו דיברנו על זה גם לפני ה... לא זוכרים, לפני ירושלים או לפני נס ציונה. מכבי, כמה שזה נשמע, מכבי היא דלה בכישרון התקפי בקו האחורי, דלה יחסית כמובן. כמובן שהכל יחסית. ושג'ון די ברטולומיאו הוא ככה ככה, אנחנו לא יודעים, ויכול לפצע כל רגע, והוא, למרות איזה הבלחות פה ושם, הוא לא חזר לג'ון די ברטולומיאו שלפני הפציעה, אז נשאר לך לורנזו בראון, ונשאר לך תמיר בלט בעמדות 1-2, ולורנזו בראון אנחנו רואים יודעים. הכרנו אותו כמה חודשים האחרונים, יכול לתת משחקים או רבעים גדולים, אבל מצד שני גם יכול מאוד מאוד לחרב אותך. ולכן, מכבי... אתה מדבר על כישרון התקפי, אני חושב שקטש גם רוצה יכולת הובלת... הובלת כדור, אני מכליל את זה, אני מכליל את זה ביחד. גם הובלת כדור וגם יכולת... אבל אני אומר, א', לא ראינו מתומסון לא גדולות ולא נצורות. לא, אני מסכים איתך. לא גדולות. וכבר אני אגיד לך משהו על זה. לא גדולות, אני חושב שקליבלנד כל פעם שהוא עולה, הוא נותן את התרומה, היה לנו הרבה ויכוחים על זה, אבל אני חושב שהוא נותן את התרומה, וגם הפועל הרבה כישרון קו האחורי אתה צריך עוד איזה שומר. קו האחורי אתה צריך עוד איזה שומר. מה רצית להגיד? אני רוצה להגיד שאם... אגב, כשאמרתי פה למה הוא בחר, בשונה מהפעם הקודמת שהייתי בטוח שצריך את תומסון, אני לא יודע להגיד, אני מנסה להסביר את הרציונל של קטש, למה הוא בחר
בתומאסון ולא בקליבלנד. אבל אני רוצה להגיד על זה, שאם תומאסון מועדף, הצוות המקצועי בסוף החליט, נכון? או קאטה שהחליט. ומי שמכיר את קאטה שיודע שכשהוא, אני מכיר את זה מהנבחרת, כשהוא היה צריך לרשום שחקנים, היה מתלבט, מה זה עד הרגע האחרון? עד הרגע שאחרי האחרון, אני מניח שגם הפעם היו לו את ההתלבטויות האלו, אם הוא מעדיף את תומאסון, שלא הראינו גדולות ונצורות כמו שאמרת, על פני קליבלנד, זה שם את קליבלנד בעמדה לא משהו לעונה הבאה. אם בסדרת גמר ובסדרת חצי גמר, שזה שתי היריבות הכי גדולות שיש לך פה, שני המשחקים הכי קשים שיש לך, תומאסון קטש מעדיף את תומאסון על קליבלנד, זה אומר הרבה על הסיטואציה של קליבלנד לקראת העונה הבאה. עד לפני לא הרבה זמן, היה נראה מדוע מאוד בטוח, לקראת העונה הבאה, מה שהוא עשה ביורוליג, שהוא השתפר, וההגנה שהוא נתן שמה, וגם כמה הבלחות התקפיות כאלה, מאוד בודדות, אבל היו כמה. אם מעדיפים את תומאסון עליך במשחקים מול הפולטי לפול ירושלים. אוקיי, יכול להיות שאתה צודק, אבל גם על זה אני חולק, אני חושב שאתה יודע, בטח בעונה, שמכבי תלך אליה ולא יהיה לה עודפי כספים, ותצטרך לחשב חישובים רבים, אני חושב ששחקן שיהיה לך פה עונה שנייה, שנותן לך כאלה יכולות הגנתיות, אתלטיות וכבר, השתלב הקבוצה, אני לא חושב שבסדר גודל של המחירי הזה ימצאו שחקן יותר טוב ממנו, אבל איך אומרים, זה ענייני העונה הבאה, ואנחנו, אתה יודע, בסדרת חצי הגמר ראינו שאנחנו מדברים הרבה על הזרים של מכבי ופה ושם וזה, אבל אני חושב שהיתרון הגדול של מכבי זה העוגנים הישראלים שלה, סורקין ובלט. נכון. תמיר בלט, נתחיל מבלט. בסיטואציה שבה לורנזו בראון מאוד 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 לא יציב ומאוד מאוד לא אמין, אי אפשר לסמוך עליו, כמובן שאתה יכול לבנות, יכולים לקוות ולעבוד על זה, שהוא יהיה כמה שיותר טוב, אבל אתה לא באמת יכול לסמוך. היום תמיר בלט הוא לא רק זה עוגן ישראלי, הוא העוגן המרכזי, כמה שזה יש לך את לורנזו בראון, הוא העוגן המרכזי שמכבי בקו האחורי, ברמה הזו. הוא הרבה יותר יציב מלורנזו בראון. ללורנזו בראון גם אין את היתרון ההגנתי עליו. להפך, הוא לפחות מתאמץ יותר מלורנזו בראון. הוא מפעיל את הקבוצה, מפעיל את השחקנים האחרים יותר, לא פחות טוב אם לא יותר טוב. והוא בהחלט איזשהו עוגן מרכזי. והרומן סורקין, מה כבר לא נאמר ולא נכתב עליו? באמת, דיברנו על זה בינינו, אבי, יום שלישי, שאין היום, אני חושב, תקן אותי אם אני טועה, אבי, אולי חשבת על זה מאז, אין היום בליגה, זה לא נעים להגיד את זה, כן. אבל אין היום בליגה אף שחקן ישראלי שהיית אומר שהקבוצה הייתה מביאה אותו אם הוא היה שחקן זר. כן. אני אולי בורח לי זה אחד, לא יודע. לא נראה לי אבל שיש. נכון. אין. נסתכל היום, אנחנו מכבדים מאוד את הישראלים של הפועל ירושלים, את הישראלים של הפועל תל אביב. האם יש שם ישראלי אחד שהפועל ירושלים הייתה מביאה אם הוא לא ישראלי? או הפועל תל אביב? לא. רומן סורקין הוא הישראלי היחיד. אתה יכול לעשות את המבחן ההפוך. אתה יכול להוציא עכשיו את רומן סורקין לשוק. ואני אומר לך שיש לו 3-4 הצעות יורוליג. לא מוכרח. כן. רומן סורקין הוא השחקן הישראלי, גם במכבי אגב. היי בלט, אני לא בטוח. יש לו בעיה של הסייז וזה. רומן סורקין הוא הישראלי היחיד, שגיא מוזר, אתה מביא שחקן כזה. כן, ההתפתחות שלו מדהימה, השליטה שלו בליגה מדהימה, הדומיננטיות מדהימה, העובדה שהוא סוג של שורר שוויון, אתה יודע, מכבי הייתה בלי ניבו, ובכלל לא הרגשת בזה. מול יריבה איכותית. לא ניכנס עכשיו יעקב
להבדלים של סורקין ליגה וסורקין יורוליג. לא ניכנס, רק נגיד דבר אחד, שרומן סורקין היה צריך לשחק יותר גם ביורוליג. כן. זה, זה, זה נכון, וזה, ו, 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 ונזכיר שהשניים, באופציה, באופציה, אני לא אומר שזה יקרה, אבל באופציה יכולים לא להיות במכבי תל אביב בשנה. בהמשך למה שאמרת על קליבלנד, שבטח בסיטואציה הנוכחית עם, עם המשכורות, מכבי צריכה, נגיד המילה להתאבד, אבל לעשות הכל. הכל. כדי שהשניים האלו יישארו, גם כי, שוב, אם זה הסכומים, אם זה הכירות. זה תעודת ביטוח, יעקב. תעודת ביטוח. אין לך, אין לך, אתה לא יכול להביא ישראלים כאלו. אין לך להביא ישראלים כאלו. ים הדר זה, זה, זה סכומים הרבה יותר גבוהים מתמיר בלט. לרומן סורקין אין לך מחליף. אין לך שחקן גבוה ישראלי שאתה יכול להביא במקום רומן סורקין. אין. נכון. אני צריך לעשות הכל, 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 כדי שהם יישארו. אני מעריך שהם יישארו גם, בסדר, עושים את הדברים הנכונים כדי... אבל הם יישארו כל אחד לדעתי בשכר יותר גבוה. כן. כל אחד בשכר יותר. כנראה, אגב, דובר, רוצה לשמוע דעתך, אגב, דובר על סורקין, NBA, אפשרויות ל... אני לא רואה את רומן סורקין מגיע העונה ל-NBA. השאלה שלי אחרת, השאלה שלי, אם הפוטנציאל מצוי שם, להגיע לשם. שאלה טובה. לא סגור על זה. אני לא סגור על... אם אנחנו נראה שרומן סורקין עושה ביורוליג את מה שהוא עושה בליגה, שוב, גם אם לא עכשיו 20 נקודות, אבל אותם דברים, הגנתית וקליעה וכדרור, עושה את זה גם ביורוליג, נוכל לדבר אחרת. אני מקווה שבעונה הבאה, רומן שלו ישתדרג עוד יותר משמעותית גם ביורוליג. אני חושב ש... מה שנקרא זה שווה ניסיון, כי... ראינו שחקנים יורוליג גם בלבל פחות מסורקין, פתאום מגיעים ל-NBA, פתאום שמים שם... מוצאים את הנישה שלהם, מוצאים לפחות, את המקום שלהם. לפחות מקבלים את, ה... את, ה... את ההזדמנות. אני חושב שהיתרון הגדול של סורקין, שהוא עוד לא גמר להתקדם, להתפתח ולהשתדרג. אז אנחנו רואים את זה כל עונה, ואני חושב שהוא עוד, איך אומרים? עוד לא בסיאו. אז אני רוצה שלראות את רומן סורקין עושה, מה שאמרתי, ביורוליג, את מה שאנחנו רואים ממנו בליגה, מבחינת המספרים, כמובן שגם המספרים צריכים להיות משמעותית, מבחינת היכולות, סט היכולות, ואז אני אגיד לך, וואלה, בואו נבדוק את זה, שווה לבדוק את זה גם ברמה אחת גבוהה, מעל. אוקיי, יעקב, נעבור להפועל תל אביב, ולהפועל תל אביב לדעתי, יעקב, יש יתרון אחד גדול. נו. יתרון האנדרדוג. פחות לחץ. פחות כל ה... פחות ציפיות. קודם כל, אנחנו מסכימים שמכבי פייבוריטית מובהקת בסדרה הזאת. כן, בטח. זה אנחנו מסכימים. עוד מעט, אתה תגיד לי אם אתה מאמר על 2-0 או 2-1, אבל אם אנחנו מסכימים, אז זה נותר רק לנסות לחזור את האם תהיה לנו סדרה יותר ארוכה או פחות ארוכה. אבל... כן, נגיע להם יום שני. אבל אני חושב שזה זה היתרון הגדול שלה, שהפועל תל אביב בא, איך אומרים, ראית כמה לחץ היה עליה מול קריית אתא ואיך זה התבטא לפחות בשני המשחקים הראשונים. ופה אני לא אגיד שאין מתח, אין לחץ, אין דברים כאלה, אבל זה פחות מצפים מהפועל, ולפעמים בספורט זה יתרון. אני מסכים איתך שזה יתרון שהפועל היא אנדרדוג. יתרון אמרה, למרות שאני... אני מסתכל על השחקנים שם, על סוג השחקנים שם, אני לא יודע עד כמה זה שחקני אנדרדוג. אנחנו ראינו שנת הפועל מצליחה, היה שהם מחשבו אולי לקבוצה הכי טובה בליגה, ולאחת הקבוצות הכי טובות ביורוקאפ, ועם הביטחון הזה הם הגיעו למשחקים.
אבל אני כן חושב שזה שראינו שהלחץ ככה לא רק עשה להם טוב מול קריית אתא, אז זה כן יכול, כן יכול לעזור להם, אבל נראה לי שהפערים הם גדולים מדי. אוקיי, איפה הפועל בכל זאת יכולה להפתיע? לא, אני חושב ש... איפה יכולה? בוא, אבי, תגיד, תן את הניתוח שלך. תראה. אוקיי, אף אחד לא משחק בחלל ריק, כן. אבל הפועל צריכה לנסות להביא את הכוח הגדול של העונה הזאת, לא משנה אם תחת איזה מאמן, אז הכוח הזה זה היכולת ההתקפית והכלייה משלוש והמהירות. אם הפועל תצליח להביא את הדברים האלה לידי ביטוי, עוד פעם, זה בא לידי ביטוי נגד קריית אתא, זה לא אותו, זה לא, זה לא אותו לבל. ואז אתה ראית שבפועל יש המון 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 כישרון התקפי, המון יכולת לרוץ. אני, אתה יודע, הפועל הייתה קבוצה קטלנית בשלבים מסוימים של העונה. אסור לשכוח את זה. מה שנקרא, אסור לעצור את הסוס בקטע הזה, כי, ואני מודה שזה קצת הימור, אבל אין ברירה, אנחנו מדברים פה על פייבוריטית ברורה, אז אין ברירה, וצריך ללכת לכיוון הזה. מה אתה אומר? אני מסכים, צריך לראות בסוף בתחרות כליה יהיה מאוד קשה מול מכבי, או לראות איך דדס צריך לראות איך הוא מוציא את מכבי מהשטף שלה. כי תחרות כליה, תחרות ריצה, גם ברמת הכישרון וגם ברמת החיבור והתיאום שמכבי נמצאת בו, אחרי שנתיים ואחרי כל מה שעברה העונה הזו, שוב, כמעט בלי שינויים, אתה יודע, מבולי לא שחק, אבל ותאומסון נכנס במקומו, אבל באמת הסגל הזה רץ, מחובר ומתואם, מכבי כאילו, מכבי עושה נקודות בקלות, במיוחד כשמולה לא תעמוד קבוצת הגנה. ראינו מה קורה שהפועל שלהם, שקבוצת הגנה כן טובה משמעותית, איך גם היא לא באמת הצליחה להוריד משמעותית את המספרים של מכבי. אז דדס יצטרך לעשות כל מיני דברים כדי לראות איך הוא טיפה משבש את השטף ההתקפי של מכבי. כן, אני דווקא חושב שהפועל לא כל כך הרשימה בכדורסל שלה, אבל אני חושב שהגנתית היא כן הלכה איזשהו צד קדימה יותר, קצת יותר קשוחה, קצת יותר... אני מזכיר לך את הימים שהפועל באמת שיחקה התקפה גדולה, הגנה שלה זה הייתה הילד. היום יש קצת, אתה רואה קצת את העסק יותר... אני מסכים, אבל... הפועל כן עשתה איזשהו סטפ-אפ הגנתי, לא גדול. הקצב נהיה הרבה יותר איטי, כמו שדדס אגב אוהב. אנחנו זוכרים את זה גם מחולון. זה במילא משפיע גם על, כן, ה- על כמו... הסקור של כמות כן. הפוזשנים של שתי הקבוצות, ומשפיע על הסקור של היריבה, ביחד עם כן איזושהי התקדמות הגנתית, שהגיעה גם עם ה... זה שהולנד נהיה הרבה יותר משמעותי, כבר נדבר עליו, הוא נהיה הרבה יותר משמעותי עד עכשיו. כן. אז זה גם עזר ועוד כל מיני דברים נקודתיים קטנים, אבל זה לא שהפועל היום איזו קבוצת הגנה גדולה. הקטע הזה עם הסקור, עם הקצב, ועם ההתקדמות ההגנתית המסוימת שנעשתה לפחות גם בחלק מהפרמטרים, והוביל למה שאנחנו רואים, אבל זה לא שיש פה איזו קבוצה הגנה שיכולה עכשיו להגביל את מכבי תל אביב, או לעצור אותה יותר מדי, אני לא רואה את זה. אתה דיברת על הולנד, אז הוא לא משחק, הוא נפצע, אבל מצד שני חוזר אנגולה, שלא שיחק. תראה, בפלייאוף הוא לא שיחק. לא שיחק בפלייאוף, נכון? כל השיחק בפלייאוף לא שיחק. אז יש פה שני דברים שהם מאוד, מאוד משמעותיים. אחד זה הולנד שהוא לא משחק, התחיל ממנו. שהיה איזה סוג של בנקר אצל דדס, שמאוד... הרבה גם בזכות זה ההגנה. זה הפתיע, כי הוא היה איזה זר שישי שביעי פה. הרבה בזכות ההגנה, וגם משם הוא גם נבנה לו הביטחון התקפי, וראינו לו איזה כמה משחקים טובים גם בהתקפה. והחיסרון של דעתי הולך להיות מאוד מאוד משמעותי, כי אני לא רואה מישהו בהפועל שיכול לעצור את בונזי קולסון.
לא רואה מישהו בפועל שיכול לעצור את בונזי קולסון. הולנד היה זה שאמור, כאם לא עצור אותו לגמרי, להגביל אותו, תת לו גוף, עם עמוד מולו עם הסייז, עם הניסיון, דחוק אותו למקומות שהוא פחות אוהב, אזורים פחות נוחים, ואני לא רואה מישהו שיכול לעשות את זה במקומו, בטח לא ברמה שלו, ואנגולה יש פה אימור גדול מאוד. מצד אחד, דדס מאוד אוהב אותו, וראינו את עד הפציעה שדדס מאוד הלך איתו, אפילו אתה יודע, עד שאניס נכנס לעניינים וזה, גם שם אותו איזה סוג של אחד כזה, יש לנו איזושהי היכרות, והעמת הכישרון ההתקפי של אנגולה בכלל אין ויכוח, אבל להחזיר אותו אחרי כמה שבועות שהוא לא משחק, להחזיר אותו ישר... לעצימות הגבוהה הזאת. לעצימות הכי גבוהה שיש לנו בכדורסל שלנו, לדרבי ובגמר. סיכון גדול. סיכון גדול. השאלה היא מה היה לו פה לסכן. היה לו פה לסכן זה... האופציה השנייה הייתה לכת עם מיילס. כן. שהוא לא מספיק טוב, הוא גם... גם הוא עצמו לא מספיק במצב פיזי אידיאלי. אז ברגע שאולנד... ברגע שאולנד לא משחק, זה היה או אנגולה או מיילס, שניהם זה לא בחירה אידיאלית, דדס החליט ללכת עם... החליט ללכת עם אנגולה, גם כי הוא מעדיף ללכת אל הרכבים קצת פחות גבוהים, וגם כי אנגולה, אם זה יתפוס, הוא כן יכול, יהיה לו איזשהו יתרון משמעותי שהוא מביא איתו. כן, פתאום יכול להיות איזשהו אקס פקטור, ויעקב, מי ש... מה שנקרא... הקבוצה היא שלו עכשיו, והוא מנהל את העניינים, והוא המוביל, זה טיילר אניס, שבסך הכל הגיע לפה לפני כמה שבועות. כן. אתה זוכר שדיברנו פה על טיילר אניס כשהוא הגיע, ואמרתי לך ש... שאני מאוד אוהב את ההחתמה הזו, גם כי אני חשבתי שבאותה נקודת זמן לא היה הרבה יותר טוב להביא. זו נקודת זמן מאוד מאוד כבר מאוד מאוחרת, אם אתה זוכר. מאוד מאוחרת, לא היה, אין, לא היה הרבה דברים יותר טובים שאפשר להביא, זה אחד. שתיים, נרגיש לי שברמת האנרגיות, ברמת האנרגיות והביטחון, זה סוג שחקן שהפועל, שחדר הלבשה של הפועל היה צריך. ויחד עם הביטחון והמפתחות שהוא קיבל מדדס, לקח לו איזה קצת זה, אבל הוא גם די מיד, די מהר. הוא השפיע, והשבועות האחרונים אנחנו ממש רואים איך שהוא השתלט על הקבוצה. הוא השתלט וזה... על, ה... על, ה... על, ה... על הקבוצה לגמרי. יש לו גם יכולות, יש לו את האיכויות. כן, יש... אדם בא לפה עם רקורד, זה החתמה שלדעתי משדרגת. אבל מה שאני בחנתי אצלו בהתחלה, וזה נראה לי בגרף שיפור, אוקיי, הוא רכז קורר והכל והכל והכל, ונקודות הוא עושה, ויכולת אחד על אחד והכל והכל, אבל יכולת שליטה בקבוצה. אם תזכור את הדרבי, מה זה היה? דרבי ליגה, שבו הפועל הובילה במחצית, ואחרי זה במחצית השנייה מכבי עשה שם בית ספר. חלק מזה היה כי הוא לא שלט בקבוצה. נכון, הוא עשה גם כמה שטויות גם. הוא לא עצר. הוא לא עצר, הוא לא עצר את הסחף. אני חושב שפה בנקודה הזאת, בעניין הזה, הוא ייבחן פחות מאשר אם הוא יקלה 18 או 20 או דברים כאלה. ביכולת שלו להחזיק את הקצב, ביכולת שלו להחזיק את הקבוצה במצבים שהיא באיזושהי ירידה, או שמכבי עושה עליה ריצה, או שזה... כי זה להחזיק את הקצב מול מכבי, זה המפתח. זה מה שדיברנו גם מקודם. לגמרי. ויעקב, בצד זה הפועל ממנה מנהל מקצועי חדש, ג'ורג' הינס, שהיה ב-14 שנה האחרונות באייק אתונה. אני חייב להגיד, לא הכרתי את הבחור יותר מדי לפני זה, אבל מה שידעתי זה שזה אייק בשנתיים שלוש האחרונות, זה ממש לא סיפור הצלחה. זה ממש לא בית ספר, עזוב את כל הבעיות הכלכליות מסביב, אבל זה לא היה בית ספר לבניית קבוצה והבאת זרים וכל הדברים האלה. כן, אני מסכים שהשנתיים האחרונות קצת ככה
הם קצת מעיבות, קצת עמוד איזשהו סימן שאלה, אבל ממה שאני מבין, ממה שאני יודע, קודם כל נתחיל מהפועל, הוא לא היה האופציה הראשונה שלהם. פועל רצו וקיבלו שהם יכולים להביא איזה מישהו ממש מהדרג הראשון. דניאל בייסי. למשל, דניאל בייסי, שזה באמת שם... כן. אולי הכי גדול היום שיש היום בשוק פחת מנהלים מקצועיים, שאפשר, כאילו שהוא לא באיזה, תחת איזשהו חוזה שאנחנו יודעים. אבל זה כנראה היה קצת יומרני מדי. כי כל הכבוד לקבוצה, גם בסיטואציה של ישראל נמצאת בה, וגם שהיא קבוצה, יורו קאפ, שאפילו לא קבוצה שהייתה ביורו ליג, אתה יודע, קבוצה שמאוד רוצה ומצהירה על זה שהיא רוצה להגיע ליורו ליג, אבל זה לא שמשהו שהייתה כבר, אתה יודע, והיא מתנדנדת, אז אתה אומר, אוקיי, קבוצה שיש לה איזשהו שיג ושיח עם היורו ליג. אז זה היה קצת יומרני. הלכו על מישהו עם ניסיון ברמות האלה, זאת אומרת, הרמות האלה של היורו קאפ ליגת האלופות, שבנה קבוצות שהיו בטופ של המפעלים האלו. מישהו שייתן את הקונקשן הזה שקצת אולי היה חסר לפועל תל אביב, עם שחקנים, עם סוכנים, עם מאמנים, מהטופ של היורו קאפ בליגת האלופות. היום אתה שואל, היום שהינס ירים טלפון היום לכל סוכן, לכל מאמן, לכל שחקן, מכירים אותו, יודעים, כן. יודעים מי זה. האם הוא יתאקלם פה? אני חושב שצריך להיות לידו מישהו ישראלי, שיעזור לו עם השוק הישראלי, עם מחלקות נוער ישראליות, עם צוותים ישראלים, מישהו שיגיד לו, יסביר לו בדיוק מה הליגה הישראלית דורשת, למרות שבן אדם ברמתו מכיר טוב את הליגה הישראלית, אבל בכל זאת. ולגבי השנתיים האחרונות, אני מסכים איתך שיש פה סימן שאלה, אבל אני מקווה, אני לא יודע, שבתהליך האיתור, אני אומר מה אני עוד עושה, אם אני הייתי פה לתל אביב, בתהליך האיתור, כשאתה עושה תהליך איתור לתפקידים ניהוליים, לתפקידים של אימון, ויש מישהו שאתה יודע שיש לו בקריירה, איזה שנה, שנתיים לא מוצלחות. אתה הולך ובודק, כן, מה קרה שם? האם זה היה בגללו? האם זה היה טעויות שלו? האם... אולי זה משהו אחר. אנחנו יודעים שבאייק יש הרבה בעיות של ניהוליות וכלכליות ומשכורות, הרבה דברים כאלו. לאורך שנים. כן, לאורך שנים. האם הוא זה שדווקא צריך לעזור להשאיר את הקבוצה מעל המים? או שהוא גם חלק מהבעיה? אני מקווה מאוד של הפועל תל אביב שהם עשו, בתהליך האיתור הם עשו את הבדיקה הזו, וראו, הם מצאו, שהבן אדם הזה, הוא דווקא היה איש של השפיות בבלגן. הוא היה אוגן, הוא היה זה שבשנים, שגם בשנים לפני זה, שגם אז הם לא היו להיט גדול, אייק אתונה, הוא היה זה שהחזיק אותם. הוא היה זה שבזכותו מביאו להצלחות. אז אם הפועל תל אביב עשתה את זה, אז אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, שווה את הניסיון, למרות השנתיים האלו. אם הפועל תל אביב לא עשתה את זה, יהיה בעיה, ויכול להיות שהוא היה חלק מהבעיה באייק אתונה בשנתיים שלוש האחרונות, והוא לא בטוח שהוא יהיה הפתרון גם של הפועל תל אביב. כן, מצד שני, אתה יודע, כדי לאזן את מה שאני אומר, אתה יודע, אחד שמחזיק 14 שנה בתפקיד, זה גם אומר הרבה דברים לזכותו. שחלק השנים האלו הן מוצלחות מאוד. מוצלחות מאוד, כן, אייק זה מועדון גדול, זה שהוא כל הזמן עושה טעויות, שטויות ובעיות וכל זה. שאלה מי ה... זה מבחינת לבל 2... איזה מאמנים הוא הביא לשם? באירופה. איזה שחקנים הוא הביא לשם? השנה היה לו תקלה גדולה עם מאמנים, הוא הביא את פלאצה. לא, אני בסדר, אני מדבר ברמת השמות, אתה רואה? שהם הצליחו להביא, כן. שהוא במשמרת שלו, שמות גדולים, גם ברמת המאמנים וגם ברמת השחקנים. הוא הביא, הכתים גם את דלס, שאלה מה זה אומר, שדלס יהיה מאמן בכל מקרה בשנה הבאה? לא בטוח. אבל דלס... הסיכויו התקדמו. כן, הוא הביא יווני, אם אין ביניהם איזה שהוא קאסח, כפיים אנחנו מכירים את היוונים, יכול להיות שאו שהם חברים או שהם בקאסח. אם אין ביניהם איזשהו קסח, איזה טקל מאותה תקופה, שלא הייתה תקופה הכי מוצלחת בעולם, וגם הייתה רוויית בעיות תוך כדי, אנחנו זוכרים התקופה של דלס באייק אתונה, אם אין ביניהם איזשהו טקל רציני מאז, כן, זה שיפר את הזה, הוא יגיד, אני רוצה לעבוד עם יווני, אני רוצה לעבוד.
אם היה ביניהם איזשהו משהו, זה מוריד את הסיכויים שלו. אוקיי, אבל לפני הכל, קודם כל, התוצאות של הסדרה הזאת, ולא רק התוצאות, גם אלא... גם איך זה, איך, גם מתפסיד, איך זה. איך הפועל תל אביב תיראה. אז יעקב, אנחנו שנינו הולכים עם מכבי, אתה 2-0 או 2-1? קודם כל, אני דיברתי היום עם תומר, גבעתי, הכתב כן, שלנו. כן. ושאלתי אותו לתחזית שלו, אמרתי לו שאני רוצה להזכיר את זה פה בפודקאסט. כן. הוא אומר 2-0. כן. בערך קל. כן. הוא אומר כאילו, איך הוא אמר לי? 15 בהיכל, בסביבות ה-10 בדרייבין. אתה גם הולך על 2-0. אני הולך על 2-0. אתה חייב ללכת על 2-1. אני מתלבט באמת בין 2, לא רק בגלל מה שאתה אומר. אני מתלבט בין 2-0 ל-2-1. אולי הדרייבים וזה, אבל אני גם מודה שאני נוטה יותר ל-2-0. אני חושב שהיתרון של מכבי, גם האיכותי, גם החיבור, גם הסיטואציה, הביטחון שבה היא מגיעה, הכדורסל שהיא הפגינה, גם מול הפועל ירושלים, גם מול נס ציונה, מביא אותה במקום הרבה יותר טוב. מניח שזה יהיה 2-0, אפרופו, אולי 2-1. אפרופו משחק 2 בדרייבין, אז זו ידיעה מעניינת של... של תומר, דיברת עליו, תומר גבעתי קודם, ש... אורח. אורח כבוד. עוד יווני. אורח כבוד. דימיטריוס איתודיס, יהיה אורחו של... אולי אינס מביא את איתודיס. של אופר ינאי, זה בגדר חלום, זה לא... האמת שזה גם, זה מי שאני מניח שהיה לו חלק גדול באהבה של, זה, זה, של, של איתודיס, זה דדס. כן. שהם חברים טובים. כן, עבדו כן, ביחד. עבדו ביחד, אבל בהחלט מעניין. אופן עליי אוהב את ה... אוהב שיהיה מעניין, אבל אני באמת, אתה יודע, נסיים את העיסוק בדרבי באמת בקריאה לכל הצדדים, להעביר את זה הכי טוב, הכי שקט, הכי רגוע, הכי ספורטיבי שאפשר. אנחנו לא שוכחים את סדרת הגמר בשנה שעברה, שהייתה אירוע מביש יעקב, ואירוע שבו לא שמעתי לא מעט אנשי כדורסל שאמרו שזה פשוט המאיס עליהם את הכדורסל. אני ביניהם. אוקיי, אז זה פשוט היה... קראת היום בטור שכתבת בישראל, בעיתון, בעיתון, באתר, להנהלות. כן. אני חושב שמשל הציוד של אופר ינאי לקנות כרטיסים של מכבי לא תורם. הוא היה יכול להגיד את זה, גם לי היה יכול להגיד, חיילים שיקנו כרטיסים, ישיגו כרטיסים, אני אממן להם את זה. לא היה צריך להסיף, תקנו כרטיסים אוהדי מכבי. בגדול, לא נעשה פה הפרדות, יעקב, בין הפועלים. לא, לא, ברור, אנחנו מדברים על הנהלות. כל אחד... איך אומרים? תזכרו שהעסק הוא יכול בקלות... להתלהט. להתלהט, ותזכרו את התפקיד שלכם. ראיתי הצרות, ראיתי הקיצות, ראיתי ציוצים, ראיתי את כל סיפורי הכרטיסים. הפוך, היה צריך לשבת אפילו. אני אמרתי במסיבת עיתונאים, הנהלות, תמונה משותפת, קריאה, אבל גם מה, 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 מה יקרה אם זה יקרה, אבל זה לא קורה, אבל הקריאה שלנו, הקריאה המשותפת. אנחנו עושים קריאה משותפת. כן, שבאמת זה, איך אומרים? זה גם כתבתי היום. נדבר בסיום הסדרה על כדורסל, ולא על דברים אחרים. וכדי לסגור מה שנקרא את הפרק הישראלי במשדר שלנו, אז נלך להפועל ירושלים שסיימה עונה. חצי גמר פלייאוף, גביע בארון והדחה מה... חצי גמר? לא, בפלייאוף חצי גמר. ב-BCL והדחה. הדחה בגביע אליפות, הדחה כואבת פלוס, מאוד. נזכיר שהקבוצה הייתה בשנה שעברה בגמר. היא כבר הייתה עם 3-0 בטופ 16. כן, כן. אז יעקב, מבט מלמעלה העונה הזאת של הפועל ירושלים, שאתה יודע מה, לא זוכר בדיוק את התאריך שבו ג'יקיץ' עזב רשמית, אבל אני חושב שזה קו פרשת מים ב... בעונה הזאת. כן. מאוד קשה לתייג את העונה של הפועל ירושלים כהצלחה או ככישלון. זה...
לא בשביל להתחמק מזה, אלא זה באמת הרבה יותר מורכב. האהבה של קנצוריס הייתה כישלון. הסיטואציה עם עמדה מספר אחד, הטיפול בעמדה מספר אחד, לא היה טוב. לא היה מספיק, לא, העמדה הייתה מוישת טוב, העניין לא. הוא שלא היה עיבוי. כן, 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 הטיפול בבעיה שהייתה בעמדה אחד לא היה מספיק טוב. כן. לא יום המחליף שהגיע בסוף, לא יום המחליף שלא הגיע באמצע, למזלם היה את נועם דוברת שמזלם, ולשמחתנו שחזר, אבל לא הצליחו לטפל בסוגיה הזו, לא מבחינת זרים, לא מבחינת ישראל, לא הצליחו. יונתן אלון מאז שהוא לקח את המושכות, עיצב את הקבוצה. עיצב את הקבוצה, זאת אומרת שבסוף המהלך הזה של לשים אותו שם, אבל נדבר על העונה הבאה, אבל נדבר על העונה הזו, היה טוב, הצדיק את עצמו מבחינת תוצאות, הצדיק את עצמו. ובוא נגיד ככה, כשהפועל ירושלים הבינה את גודל הברוך שהיא נפלה עליו ביחד עם קנצוריס, אם היית אומר לה שככה היא תסיים את העונה, היית קונה את זה. אז גם אני חושב כמוך, יעקב, שאי אפשר להגיד, הפועל ירושלים הצליחה השנה, הפועל ירושלים נכשלה השנה, איך אומרים, יש גבייה, אז העונה הזאת לא יכולה להיות בשום פנים באופן נפילה או כישלון. מצד שני יש את הסיפור. של אירופה אז בשאיפות לפורק שלהם היום יש להגיד שזה הצלחה. ואת כל המורכבות של העונה הזאת, ואת העזיבה של מאמן בסדר גודל של צ'יקית, שמעבר לזה שהיה מאמן טוב, אז זה מאמן שעיצב קבוצה בדמותו, וראינו כמה היה קשה למנות לו מחליף לאחר מכן. כך שהפועל ירושלים תיקח מהעונה הזאת את השחייה בעוד תואר ותנסה ללכת מכאן הלאה. וכאן יש לי שתי שאלות אליך. קודם כל אתה יודע מה, אני אשאיר את יונתן אלון כשאלה אחרונה. אני ג'יקיץ' עזב כבר לפני מספר חודשים, אבל נראה לי שהפועל ירושלים ממשיכה להיות ג'יקיץ', כי הסגל שהוא בנה והאופי שהוא בנה, לא רק שהמשיכו לסוף העונה, אני רואה שהם הולכים להמשיך גם לעונה הבאה, עם ספידי סמית בעמדת הרכז, עם קרינגטון, הם גם רוצים את רנדולף, השאלה, יעקב, אם זה לא הזמן, אוקיי, זהו, אין ג'יקיץ', אם זה לא הזמן להחליף דיסקט ולהגיד, אנחנו הולכים קצת על משהו שונה. כי מספיק שאישרת את ספידי סמית, אז יש לך אמירה פה בקשר לסגנון ולצורה ולהמשכיות של הקבוצה. אני אגיד כמה דברים על זה. אחד, אני אתחיל מרמת המטרות והשאיפות והאם הסגל הנוכחי מתאים. כן? אני חושב, ראינו את זה בעונה שעברה, ראינו את זה גם בתחילת העונה הזו. הסגל הזה של הפועל ירושלים, כמובן שצריך להביא מחליף איכותי מאוד להנקינס, כמובן. איזה סנטר תקיפי, איכותי, וקום למר, להביא, יש את הכסף לעשות את זה. הסגל הנוכחי הזה, עם הקור הזה, עם הבסיס הזה של הפועל ירושלים, זה סגל, כן, שאם הוא על דרך המלך, עם החיזוקים הנכונים, סגל שאמור להגיע רחוק מאוד ביורוקאפ. עוד נדבר על המאמן. רחוק מאוד ביורוקאפ. ולכן, עד שעיניים אין לו תקרת זכוכית פה בארץ. עם שחקן כמו אנקינס, אפילו בסדרה הזו מול הפועל מכבי תל אביב, ושחקן ברמה של אנקינס, אנקינס או מישהו ברמתו, שחקן כמו שלמר היה צריך להיות, עם שני אלה, תקרת הזכוכית של הפועל ירושלים, אחרת לגמרי. אז לכן אני אומר, אני מחפש שורה תחתונה ממך, השורה התחתונה, ההמשכיות נכונה. ההמשכיות נכונה,
עם השדרוגים המתאימים. אוקיי, בסדר. את הכסף לשדרוגים המתאימים יש, אני חייב להגיד שאני פחות, תנכון... אני, שאני פחות סגור על זה, שאלה אם מבחינתי, אם לא צריך איזה רענון, איזה שהוא... קצת, קצת, לא, תראה, קצת... הרענון יבוא, אני מסכים שכל קבוצה אגב, גם מצליחה רענון, לא צריך הרענון. הרענון יבוא עם רכש איכותי במקום אינקינס ולמר, ואולי עוד איזה עמדה שחסר, אז אגב, לא יודע מה, ומאוד יכול להיות שמבין שאר השחקנים, עוד אחד יעזוב. או בהחלטה של הפועל ירושלים, או בהחלטה שלו, סתם אומר, רנדול פתאום זה הצעה מיורולי כזה. מדברים אותך, תשמעו שימועות וזה. וגם אז יבוא מקום אחד. בשביל הרענון הזה, השניים, שלושה שינויים האלו, עם שינויים טובים... אמורים לשדרג את הקבוצה. לשדרג את הקבוצה וגם לרענה אותה איפה שצריך. אוקיי, עכשיו לגבי... אז זה עד המטרות, הסגל הזה עם השדרוגים והרענון הנכון, הוא בשביל להגיע רחוק מאוד גם בליגה שלנו וגם בירוקה. אוקיי, החלטה לגבי יונתן אלון. זהו, ופה זה מתקע, וגם... ונדגיש רק למי שלא יודע, יונתן אלון אמור להמשיך. כן, לפי כל... בעמדת המאמן בעונה הבאה. לפי איך שזה מסתמן, זה מה שאומר. יעקב, בעד, נגד, נכון, לא נכון. אני רוצה רגע לקשר, אני כבר אגיד את זה, אני אגיד. אני רוצה לקשר את הקטע של הסגל. אם יונתן אלון, הוא המאמן, זה עוד סיבה למה להמשיך עם הסגל. אז זה היתרון הגדול שגם הביאו אותו, שמו אותו כמאמן. ברור. הוא מכיר את הסגל, הוא מכיר את השיטה, או הם מכירים אותו, הם אוהבים אותו. אז זה בכלל, אם יונתן אלון הוא מאמן, בכלל עוד סיבה למה לעשות המשיכיות עם הסגל, עם השדרוגים הנכון. זה נקודה מעניינת, אני לגמרי מסכים איתך. אני חושב שהפועל ירושלים, ברמת השאיפות שלה והמטרות שלה, צריכה מאמן. זר בכיר. ככה אני רואה את זה. כדי לזכות בליגת אלופות, יורוקאפ, צריכה מאמן מנוסה, שעבר דברים, שעבר דברים דומים, עבר את הדברים האלה. אבל כנראה שאין בה נמצא. או. ברגע. עכשיו אני לא יודע כמה הפועל ירושלים התאמצה בשביל זה. אני יודע שאם כן חיפשו מאמן. כמה התאמצה בשביל זה, כמה הייתה מוכנה לשים, אני מניח שאתה מוכנה לשים הרבה כסף. ברגע שלא מצאו את האיש הזה, ועוד את קטש למשל כזה, הוא במכבי, הוא נשאר במכבי, הוא סוגו במכבי, אני חושב שהם בין האופציות הישראליות, יונתן אלון, בגלל מה שאמרתי, על ההיכרות, על ההמשכיות, על הזה. אבל עדיין, כמו שאתה אומר, להמשיך לכוון בהמשך, בעתיד. אני חושב שהפועל... לכיוון מאמן זר בכיר, איך אומרים, התנאים יבשילו ללכת בכיוון הזה. עכשיו רגע, חייב לחדד פה את הנקודה הזו. אם הולכים על יונתן אלון כמאמן, הוא לא יכול להישאר מנהל מקצועי. הוא לא יהיה. הוא לא יהיה. פה, אם אני לא מצא מאמן בכיר, בסדר גודל, לא, כי הם לא יכולים להביא את איתודיס, אבל מאמן, ג'יקיץ' כזה, משהו בסדר גודל הזה, הם יצטרכו להביא מנהל מקצועי כמה שיותר בכיר, מתאים, טוב, הכל, שכבר עבר את כל החוויות האלו, והוא, כשאם זה לא ילך עם יונתן אלון, אני מאחל לו את כל ההצלחה שיצליח, הוא יהיה זה שיצטרך להביא להם את הבן אדם. כי היום עם כל הכבוד למתן אדלסון ולגאל מקל ואולי גם ליונתן אלון, אתה צריך... פיגורה. את מישהו שפותח את הדלתות, כמו שאמרנו על אינס. שהוא הביא את פלאסה ואת דדס ואת זורוס ואת האוב, והביא את האנשים, והביא את השחקנים לאייק, אתה צריך מישהו... שיכול להגיע לכל מאמן ביבשת, שיכול להגיע לכל שחקן, שיכול להגיע לכל סוכן, שיודע מה צריך לעשות, שבנה דברים לטווח ארוך שעשה דברים. אם יונתן אלון מקבל את שרבית האימון, יצטרכו לעשות הכל, גם חן כלכלית, כדי להביא מנהל מקצועי בכיר. אוקיי, אז זה הסיכום שלנו על הפועל ירושלים, דיברנו על סדרת הגמר אצלנו בארץ, אז יש עוד סדרת גמר גם קטנה כזאת, קטנה וזניחה ב-NBA, יעקב, אבל אכזבה, זה הולך לסוויץ'. אני ממש מאוכזב, אה?
כן, זה הולך לסוויפ, כי א', אתה יודע ש... את... מה היחס שלי ללוקה דונצ'יץ'. של כולנו. ב', אתה יודע ש... אוקיי, היתרונות של בוסטון היו ידועים לפני הסדרה, אבל ציפיתי ש... איך אומרים? תהיה יותר התנגדות. אפרופו שחקנים אירופיים, אז שאני תמיד ישר מתחבר אליהם, אז גם פורזינגיס שלא זה, אבל נתן פה בשניים, שלושה משחקים גדולים. אבל יעקב, למה זה כל כך חל צדדתי, זה רק פערי יכולת, או דלס איזשהו חוסר ניסיון במעמדים, אני אגיד. או עומס יתר על לוקה, או. קודם כל אנחנו נגיד שהיא ממש אחרינו מקליטים פודקאסט NBA, פודקאסט ישראל היום, שהוא גם יעלה בהמשך היום. אז אנחנו נשאיר להם שווה ההזנה. כן. מומחי NBA גדולים ומפורסמים יהיו פה. אגב, העורך שלנו עומר לחמנוביץ', שיהיה חלק משמעותי מהפודקאסט הזה, הוא את בוסטון, והוא כבר, מה שנקרא, מחכה לטבעת. הוציא את השמפניה. כן. אז זה קודם כל. למה זה חד צדדי כל כך? אני אגיד לך למה זה חד צדדי. יש איזה משהו, יש כמה סיבות, אבל אני אתחיל עם משהו שחשבתי עליו תוך כדי. יש משהו שאנחנו רואים, אגב, גם אולי פנתינייקוס ביורוליג נפצע, היא מנפצת את הכל. אנחנו רואים את זה גם במקומות אחרים, אנחנו רואים את זה בעיקר ב-NBA, אבל גם בענפים אחרים, וגם בזה כדורסל, בליגות אחרות, שיש חשיבות לקבוצה שבאה וחוותה דברים ביחד. אתה לא מגיע, בדרך כלל, אני אגיד מקרים חריגים, אתה לא מגיע שנה ראשונה וזה זוכה. אתה מגיע, מפסיד בגמר, מפסיד בגמר אזורי, עובר דברים, חווה כישלונות ביחד, לומדים, הקבוצה, גם כמערכת וגם כקבוצה, שחקנים, לומדים מהטעויות, מפיקים לקחים, מגיעים הרבה יותר רעבים, ובוסטון, בשנים האחרות, תמיד הייתה שמה. גמרים אזוריים, הייתה שמה ולא הצליחה, ואז אתה מבשיל, גם כמערכת וכזה, אתה מבשיל ומגיע, הנה, דאלאס, לא הייתה שמה. לא הייתה גמר אזורי, לא הייתה גמר, בטח לא גמר NBA. השחקנים שלה לא היו שמה, רובם לא היו שמה, חוץ מקיירי, רובם לא היו שמה, הם לא יודעים, הם לא יודעים כקבוצה, כמערכת, איך עוברים את זה, הם לא טעמו את הטעמו של הכישלון, ואז אתה מגיע אחרת לסיטואציה כזו. זה דבר ראשון. דבר ראשון חשוב מאוד שאנחנו יודעים את זה, אנחנו מכירים את זה. אתה בדרך כלל לא זוכה בשנה ראשונה בהכל. שוב, יש יוצאות מן הכלל. אלא אם כן אתה פנתינייקוס. פנתינייקוס, אבל פנתינייקוס יש הרבה אנשים, או כמה אנשים מרכזיים, שעשו את זה. סלוקס, אטמן, אבל נכון, זה באמת מקרה חריג. יש את העצמות של המועדון. אבל יש את העצמות של המועדון, אבל זה באמת מקרה חריג. כן. כולם מסתכלו על זה כמקרה מאוד חריג. הדבר השני הוא, זה בוסטון, אני חושב שמכל הקבוצות השנה ב-NBA, על עד הסגל המאוזן ביותר. היא בשלה, היא בשלה. היא בשלה. כשאני אומר מאוזן זה גם מבחינת הגיל ומבחינת הדברים שהם עברו, שזה מתקשר למה שאמרתי, אבל יש לה מסתכל, מה יש לה, יש לה בפנים ויש לה בחוץ, ויש לה כמה שחקנים, העומס לא נופל על השחקן אחד. יש להם את הניסיון עם אורפורד ועם הולידי, שחקנים שכבר זכו, זכה באליפות כבר, ובפנים, ופורזינגיס, ואורפורד, וטייטום, ובראו, ועוד שחקנים משנה. ודלס, זה שני שחקנים שצריכים לסחוב את כל העגלה. והם סחבו אותה בפלייאוף ארוך ומתיש. אז כשאמרנו, אנחנו לא יודעים איך ישפיע הפלייאוף הקליל יחסית שעבר על בוסטון בדרך, היה יכול להשפיע עליהם שלא יבואו מוכנים, ואת שני זה הביא אותם רעננים ופרש. רעננים. ודלס כבר באמת עברה את הדרך. על ידי הדלק כך. עברה את הדרך הכי קשה שיכול להיות. הם עברו גם את אוקלאומה וגם את מינסוטה, קבוצות הכי טובות במערב. שתיים, שלוש קבוצות הכי טובות במערב. הם עברו גם את קליפרס לפני זה, שגם קליפרס קבוצה שמוציאה ממך הרבה. ולוקה כבר גמור, עייף וגם קיירי. וגם אין להם, הצוות המסייע שלהם הוא לא מספיק טוב.
יש כמה שחקנים שעשו כדמות יפה, והם יוכלו להיות חלק מצוות מסייע טוב מאוד בעונה הבאה, אם הם יישארו. וזה פה גם יהיה המבחן של דאלאס, ללמוד מבוסטון. לדעת לשמור על הקבוצה הזו עם החיזוקים הנכונים. כן. יש להם את המאמן המתאים לדעתי, יש להם את הכוכבים המתאימים, יש להם כבר כמה שחקנים שיכולים להיות צוות מסייע מעולה. יש להם את הקבוצה שלמדה מהשנה הזו, יצטרכו עוד קצת. בסדר, יעקב, אז כאילו בסדרה הזאת השאלה רק, אתה יודע, אם יהיה 4-0 או 4-1, זה לא... נכון, זה לא, זה לא ממש משנה, בוסטון אלופה ראויה, ועומר לחמנוביץ' יחגוג. אבל יעקב, אני קודם כל רוצה להגיד לך תודה רבה. תודה, אבי. תודה על הפרק, עוד פרק מעניין, מחכים. עם הרבה תובנות של חיובים בפתח הגמר סל שיתחיל הערב שעה 9 כאן ביד אליהו. שיהיה לכם סוף שבוע טוב, שנדע בשורות טובות. כאן אבי סגל, להתראות.